אז שלום לכולם, אני רם, אנחנו נדבר היום בעצם על BFF, שזה ארכיטקטורה מסוימת, החבר הכי טוב של הפרונט-אנדים שלנו. קצת מה אנחנו הולכים לעשות היום, נתחיל מאיזה בעצם סיפור אגדה מסוים, נדבר רגע על בעיה שקיימת ואז על פתרון, נגדיר מה זה BFF, קצת מי משתמש, איך משתמשים, האתגרים שקיימים, ואני אספר קצת על החוויה שלי עם BFF, מה עשינו, מתי כדאי להשתמש ומתי לא, ואני תמיד בעד לתת קרדיט לאנשים שיש להם אומץ לעשות דיבאגינג בפרודקשן. אז קצת עליי, אני רם, אני אוהב לטפס על עצים, אני טים ליד כרגע בסטארט-אפ בשם OneStep, אני פול סטאק עם 10 שנות ניסיון בערך בתעשייה, מאוד אוהב סקייטבורד, מאוד אוהב סנואובורד, לא בהכרח טוב בשניהם, גר בירושלים, נשוי לאהבת חיי, ואני האבא של חתולה שרוב הסיכויים מתישהו תעלה לפה ותראה את החוריים שלה, אז אני מתנצל מראש. רגע של לפני שנתחיל, דיסקליימר קטן, אני הולך לדבר על נושא שכנראה יתרגר לא מעט מהבקאנדים פה, כי אני בא ומדבר על הקליינטים ואיך להנגיש אליהם דברים. זה בסדר, אני לא מדבר פה על משהו שהוא באמת one size fits all. מה שהרעיון זה להציג דאפה מסוימת ואיך אפשר להשתמש בה. יותר מזה, ככל שאנחנו נדבר על זה, סביר להניח שאנחנו נגלה ש-we've all done it before, בצורה כזו או אחרת. סך הכל זה קו רצף, אנחנו נגלה שהפתרונות דווקא יכולים להיות מאוד הגיוניים. אז נתחיל בעצם בסיפור קטן, בעולם דיגיטלי רחוק, אי שם בעבר, חיה לה אפליקציה, והיא יצאה למסע אל ממלכת המתי, ממשק תכנות היישומים, מי שלא יודע, ככה אומרים API בעברית. היא עשתה את זה כדי להביא את המידע מעמוד הנתונים הקסום. עם הזמן, הצטרף אליה גם אחיה, הווב, על אף שהוא היה מפונק ומשך הרבה יותר מידע מאשר הנסיכה, שניהם למדו לקרוא אותו וחיו בצורה הרמונית. אבל אז, יום אחד, הגיע קוסם המערכתי, והוא בא והחליט לשדרג את העמוד של המידע שלנו. והאובייקט, שהם כולם קראו, הפך ללגאסי. הגיע בעצם אביר חדש, מתכנת, שעשה ריפקטור גדול, והוא עשה את זה בעדינות, והוא עשה את זה ביד מאוד מאוד חזקה, והיה נדמה שהכל טוב. הווב שר, המוביילים רקדו, עד שבלילה אחד, ביום חמישי, הגרסה ירדה לפרודקשן, ונשמעה זעקה. גרסאות ישנות של האפליקציה פתאום קרסו. לא שמו לב, בלי בדיקות אינטגרציה, ובלי יותר מדי הכנות. היה שדה, שפעם היה קבוע באובייקט, והפך פתאום לשדה אופציונלי. ואז ירדה על הממלכה שלנו, כללת ה-Force Update, שהכריחה את כל הקליינטים במובייל, לעלות לגרסה האחרונה, שזה חוויה מאוד לא נעימה להעביר לקוחות, Force Update. אז רגע, אם אני מתמצת לכם את הסיפור אגדה הזה, בעצם היה לנו API משותף, אנחנו חיינו איתו, היה ריפקטור שקרה, המוביילים והווב התאימו את עצמם לגרסה החדשה, אבל לא היה מספיק קשב לגרסאות ותמיכה אחורה, אובייקט קטן ובאמת לגמרי בצד, שפעם תמיד הגיע, הפסיק להגיע, ניסו לעשות פרסינג על נל ובום, מאוד לא נעים. סיפור אמיתי, בערך לפני שנה וחצי, שנתיים זה קרה אצלנו. אז זה היה פן אחד של הבעיה, ואם אני אנסה לתת בעיה יותר גנרית, הבעיה שאנחנו הולכים לדבר עליה היום ולנסות לפתור, זה בעצם בעיה של General Purpose API, שיש לנו API אחד שבא ומנסה לשרת כמה סוגים של קליינטים. יש לנו מובייל אפס, ווב אפס, ויכולים להיות לנו גם כל מיני IoTs ועוד הרבה סוגים שונים של קונסיומרים. כל אחד צריך את הדאטה בצורה שונה. עכשיו, בגלל שאנחנו עובדים עם General Purpose, כולם מקבלים את אותו הדבר. ויכול להיות שאז אנחנו יוצרים כל מיני bottlenecks במוביילים שמקבלים מידע שהם לא צריכים.
או שהווב אפ פתאום מתחיל להיות צריך הרבה יותר מידע, או לעשות מלא קריאות. וב-IoT בכלל יש לנו מאוד בעיה של לשנות גרסאות, אז התמיכה פה גם מאוד מאוד קשה. כל הדברים האלה גורמים לזה שכל שינוי שקורה בבקאנד, מצריך פתאום מעורבות של הרבה מאוד צוותים ופוליטיקה וקשיים ולוודא הרבה מאוד דברים שלא בהכרח צריך. פה בעצם נכנס לפינה הזאת ה-BFF, Backend for Frontend, זה בעצם Design Pattern או ארכיטקטורה בבקאנד ששמה סרוויס שמיועד לשרת סוג מאוד מסוים של קליינטים בצורה אחידה. ואז במקום API אחד שבא ונותן את המידע וכולם תסתדרו עם זה, יש לנו שכבה שנותנת לכל מידע, לכל קונסיומר את מה שהוא צריך. אם זה payload מדויק יותר, אם זה מהיר יותר, אם זה המון מידע העשיר ומספר, במקום לקרוא לכמה API'ים, לאגד את המידע שלהם ולזרוק לווב, זה מה שהשכבה הזאת באה לתת מענה. קצת בעצם מאיפה זה נולד, איך זה הגיע, הראשונים שנתנו את השם לדבר הזה והתחילו את זה, היו SoundCloud, שהם שירות של סטרימינג של אודיו בגדול. היה להם בעיה של General Purpose API, וזה היה בסביבות 2013 שהם התחילו עם הדבר הזה, והם החליטו על לייצר ארכיטקטורה שמיועדת לשרת ממש את הקונסיומרים שלהם ספציפית, כדי לא ליצור את הבעיות הקשות שהיו להם, כי הם ניסו מאוד לעשות עדכונים מהירים, וראו שהם מתקעים בגלל הבעיות האלה של האפליקציות השונות שכולם תלויים אחד בשני. עוד שירות קטן שמאוד דוגל בשיטה הזאת, אולי שמעתם עליו, אני לא יודע, ספוטיפיי. מי שיצא לו קצת להתעניין בארכיטקטורה שלהם, אז יש להם המון מייקרו-סרוויסים, והמון סוגים שונים של קונסיומרים. התלות הזאת הובילה אותם בעצם לייצר שכבת BFF ספציפי לכל סוג של קליינט, שמאגדת בתוכה את המייקרו-סרוויסים הספציפיים שהם צריכים לשירות הזה, כדי לייצר באמת חוויה ספציפית לכל סוג של קליינט. עוד שירות קטנצ'יק מאוד מינורי, אני לא יודע אם שמעתם עליו, נטפליקס, אצלם ממש, הם עובדים אפילו, הם לקחו את זה לעוד יותר קיצוני, את השיטת BFF, כל צוות בעצם, כמה סקואדים, יש להם סקואדים פר סוג של קונסיומר, ויש להם המון סוגים של קונסיומרים. אז לכל סקואד כזה, יש את הנתח שלו בבקאנד, שיוצר BFF, כדי להגן על הקונסיומר הזה, ולתת לו את החוויה הספציפית שלו. באמת, הרעיון של השכבה הזאת זה לעזור לה ולהגן על הקליינטים, לרוץ חלק ובצורה הכי טובה שלהם. דוגמה אחת של נטפליקס למשל, זה כשאתה רץ על מכשירים עם מסכים, גודל מסך שונה, ההתאמה של התמונה למסך לא קורית במייקרו-סרוויסים, היא קורית ב-BFF הספציפי. כל אחד אחראי על איך לייצר את התמונה ואת הפריים רייט בהתאם לדיווייס שהוא נמצא בו. זה היה סתם דוגמה. אז קצת יותר רגע נחזור ל-BFF שאני מדבר עליו כל כך הרבה. מה זה? זה בעצם שכבה שהתפקיד שלה זה ממש לתת אדפטר לקליינטים, לקונסיומרים, בצד השני. אני לא אוהב לקרוא לזה קליינטים, כי זה בעצם קונסיומרים, זה יכול להיות אפילו בין כל מיני שירותים פנימיים, בדרך כלל זה לקליינטים, אבל. הרעיון שבאמת זה לי שהיא מסוגלת לקחת את המידע ממקומות שונים, ולהתאים אותם לקונסיומר המתאים, למשל למובייל באמת, כמו שאמרנו, להוריד הרבה שדות. הדוגמה עוד מעט אנחנו ניכנס אליה יותר בפרטים אצלנו, הייתה באמת שאנחנו שלחנו בווב, יש לנו חוויה מאוד עשירה ומאוד גדולה, אבל שלא מתאימה למובייל, אבל המובייל חלקו את אותו אובייקט איתנו, וכתוצאה מזה הם היו צריכים לחכות 4-5 שניות עד שהקריאה הגיעה, כי לא תמיד הם נמצאים באזור של אינטרנט טוב, ולא היה לזה שום התייחסות בבקאנד, וזה יצר לחוויה מאוד גרועה והמון תלונות אצל לקוחות, למשל. אז השכבה הזאת של ה-BFF צריכה לשרת בעצם מספר, אני צמצמתי את זה ל4 קונספטים, באינטרנט אתם תמצאו כל מיני אפשרויות, אבל ההגדרה שרוב האנשים מסכימים עליה זה באמת 4 האלה, שהיא צריכה להיות lightweight,
היא לא צריכה להכיל המון לוגיקה, היא לא צריכה להכיל עכשיו המון סרוויסים, היא פשוט משרתת קליינט, אז היא צריכה להיות מהירה, כי בסופו של דבר אתם מוסיפים פה עוד latency בקריאה בשכבה הזאת. ה-BFF גם בעצם משרתת אותנו כ-ACL, שזה Anti-Corruption Layer. הדבר הזה זה הגנה מפני שינויים שקורים ב-Backend, אנחנו רוצים לנתק את הסרוויסים שלנו ואת העבודה שם, מאיך שהקונסיומרים השונים מקבלים את הדאטה שלנו, כדי שלא נשבור אותם על כל שינוי שאנחנו עושים, על כל דבר שאנחנו מנסים. זה נותן לנו הרבה יותר חופשיות בעצם לרוץ במייקרו-סרוויסים שלנו ולנסות דברים, בלי לחשוש שעכשיו אנחנו נפיל מיליון יוזרים. אז באמת בשביל להגיע לדבר הזה, האדפטר פאטרן זה משהו שמאוד מאוד בשימוש בשכבה הזאת, ובאמת הדבר שתמיד צריך להזכיר שבכל שכבה כזאת היא מאוד מאוד client aware. בכל מקום זה יכול להיות בצורה שונה, אם אנחנו רוצים להיות client aware עד רמת איזה חיבור אינטרנט יש לי, או client aware אני מובייל, אני ווב, אני משהו אחר. הכל קו רצף בעולם שלנו. אז קצת על האתגרים שיש לנו בדבר הזה. בוודאי. בגדול זה כאילו הקליינט מודע לאן הוא פונה, או שזה שקוף לקליינט? כאילו הוא צריך לפנות לאן שהוא מיוחד, כאילו המובייל צריך לפנות ל-API מיוחד? שאלה מצוינת, כמו שלימד אותי מרצה, שאלה שיש עליה מענה בשקפים הבאים, זו שאלה מצוינת. אז בעצם הקליינטים לרוב די אגנוסטים לזה, הם פונים ל-API ולא מעניין אותם באמת איזה API הם פונים אליו. ה-API הזה הוא בסופו של דבר ה-BFF. אז איך בעצם אבל, כאילו בדרך כלל ב-API יש תשובה אחידה, כאילו אם אתה פונה יש כאילו כמו חוזה, אז איך אנחנו עושים תשובה שונה לקליינטים אחרים, כאילו איך זה עובד? שאלה מצוינת. אז אחד האתגרים שיש בשכבה כזאת, זה איך לתת את התשובה הזאת. איך אנחנו שומרים על מוביילים שונים, ויותר מזה, כשכל מי שעבד עם מובייל יודע שיש לנו הרבה מאוד גרסאות אחורה שצריך לתמוך. במיוחד באנדרואיד, אלוהים ישמור. אבל בקטעים האלה יש חוזה מסוים, שבו אנחנו שומרים בדרך כלל בין השכבת BFF ובין המוביילים שלנו, או בין הקליינטים שלנו. ויש כמה דרכים לעשות את זה. ה-API יכול להיות API יחיד, אבל צריך אולי לשלוח לו איזה משהו, למשל, בזמן שהוא מתקשר עם הסרוויסים, הוא צריך לדעת, אם למשל אנחנו פונים דרך API קבוע של V1, V2, V3, כמו שכל מי שישתמש באיזה SDK כלשהו מכיר כנראה, ואז במקרה הזה, הקליינט כן צריך לדעת לאן הוא פונה, הוא כן צריך לעשות שינויים, כל פעם שרוצים לעשות קריאה אחרת. זה דרך אחת של לעשות BFF. זה דרך שהרבה, כשאת עושה בדרך כלל בונה שירות, שאחרי זה משתמשים פה בחוץ, אנשים שאת לא שולטת בקצב העדכונים שלהם, או לא יודעת מה הם עושים עם המידע, אז בדרך כלל בונים את השכבה ככה. ואז יש לנו versions, וכל הוצאה של V חדש, של V2, V3 ל-API, זה אירוע. לא מוציאים V2 על כל משהו שבא לנו לנסות ולהוציא. לא, אבל כאילו V1 נגיד זה למובייל, ו-V2 זה לווב, ו-V3, כאילו זה הכוונה? זה יכול להיות ככה, עד כדי ממש אפשר לעשות Web API V1, Mobile API V1, ממש לעשות זה כחלק מה-URI. זו שיטה, שוב, זו שיטה סבירה, אנחנו גם משתמשים בה. אצלנו בארגון, יש לנו SDK שאנחנו מוציאים החוצה, וב-SDK הזה, אז כן, זה עובד ממש ככה, אנחנו נותנים להם API'ים לשימוש, וזה גם קצת תוקע אותנו לפעמים, כי אנחנו רוצים לעשות שדרוגים ותקועים בגלל ורז'נים כאלה שיש לנו, אבל מהצד השני, יש לנו פשוט את השכבת BFF בדרך שהיא מגנה על זה. שם יש באמת דברים שהרבה פעמים אנחנו כמתכנתים לא אוהבים לעשות, של כל מיני שדות שאנחנו שמים להם default values, אבל הארגון צריך כסף. דרך נוספת שקצת פחות אלימה, והיא קורית יותר כשאנחנו בעצם כן שולטים, או כן מודעים לפחות לקליינטים של ה-API שלנו,
זה להעביר בבקשה עצמה header, שבו יש את ה-versions, ולא רק version, אפשר להעביר שם את הסוג של הקליינט שאני, agent, דברים כאלו. אצלנו אנחנו כן משתמשים בזה בשביל לזהות מי פונה אלינו, אם הוא ווב, אם הוא מובייל, וכמובן איזה סוג של מובייל. ובעצם הדרך השלישית לעזור לעשות את זה, היא באמצעות versioning, פשוט version ב-APIs, כל API יודע לקבל version, יש default version, ולפי זה הוא יודע לבנות את התגובה שהוא צריך להגיב. בעצם זה בהרבה בידי שימוש של הדבר הקודם עם ההדר והוורז'ן שהוא שולח. זאת אומרת שבסופו של דבר הקריאה מהקליינט פוגשת שרת אחד שהוא עושה את הראוטינג לפי הוורז'נינג הזה? בדיוק. זה קצת מזכיר בעצם משהו אחר שיש לנו כל מיני שכבות של טרנספורמציה, של העברת URL'ים, אבל ה-BFF בשונה משכבות כאלה הוא מודע לקליינט. כשיש לך סתם פשוט URL API Gateway, אז הוא לא באמת מודע לקליינט. ה-BFF כן מודע. זה אחד ההבדלים העיקריים. אז על בסיס הוורז'נינג הזה הוא מעביר את הקריאה לאיזשהו מייקרו סרוויס שהוא רלוונטי ספציפית לאותו ורז'ן? בדיוק, הוא פונה למייקרו סרוויס הזה, ואז בעצם אחרי ה-BFF עצמו יכול להיות שכבת סטרטג'י שיודעת לקחת, אוקיי, אני ב-iOS ואני בגרסה 3 ל-API הזה, אז אני צריך לפנות בעצם למייקרו סרוויס C עכשיו, לא ל-B, B היה מיושן, יש לנו פה מידע חדש בפלואים שאני יודע שהגרסה הזאת תומכת בה, בזמן שמי שפנה עם ורז'ן 2, אנחנו יודעים שהטלפון שלו לא יכול לתמוך בגרסה הזאת, כי הוא אולי ישן יותר, או אם החומרה לא תומכת, או פשוט שהוא מגרסה שלא פיתחנו בה את זה. זה הרעיון. ואז אנחנו ממש חופשיים, מבחינת הסרוויסים שלנו מאחורה, להוסיף, לפתח, ותמיד לדעת שאנחנו יחסית בטוחים. הרעיון הוא באמת אינטרפייסים סגורים וברורים, בין הסרוויסים שלנו, לשכבה של ה-API, ה-BFF. יש לי גם שאלה, למה בעצם לא לייצר סרוויס אחד עבור כל אחד מהקליינטים? בכיף, יצרת BFF. כן, לא, אני רואה פשוט את התרשים שלך, אתה מייצר כאילו שכבה אחת, סרוויס אחד שמנטל את כל הבקשות, למה לא פשוט עבור כל אחד מהקליינטים לייצר BFF משלו, ואז מייצר את הבקשות? זה בעצם מה שהם עשו בנטפליקס. אפשר לפצל את הגישה הזאת ממש עד לרמת הקליינט, לכל צוות יש את ה-BFF שלו, בדרך כלל, אבל זה מוסיף אתגר בבקאנד לכל מפתחי הסרוויסים שפתאום צריכים לתמוך בהמון אינטרפייסים שונים. זה שאלה של מה יותר נכון, מה יותר מתאים לארגון בשלב הזה, איזה צוות פיתוח יש לנו, מה הגודל שלו, כמה קונסיומרים שונים יש לנו. בינתיים נמשיך עוד קצת הלאה, שאני באמת אספר על קצת איפה אני נתקלתי בבעיה שאני הרגשתי שהיה צורך באמת להגיע ל-BFF. יש לנו אפליקציה במוצר שלנו, יותר מאחת, ואנחנו נתבקשנו בעצם לייצר גרסה חדשה של האפליקציה הזאת, והחלטנו יותר מזה ממש לבנות אפליקציה חדשה. אם יום אחד נגיע לזה, אז אני אשמח לדבר על קוטלין מולטי פלטפורם, דבר נהדר, אבל זה כבר לשיחות של פרונט-אנדים. באפליקציה הזאת היינו צריכים להוציא אותה באיטרציות מאוד מהירות, כי היה לנו את האפליקציה הקודמת עם מידע מסוים, ואת האפליקציה החדשה שתמכה במידע הזה, הייתה צריכה לתת יותר אפשרויות עליו, ולדעת לעשות פלואים יותר מתוחכמים איתו, ולתקשר עם עוד שירותים. כל זה תוך כדי שאנחנו כל שבועיים עד חודש מוצאים עוד גרסה. אז אחד העניינים היה שאנחנו באמת הראינו, אני אתמקד ב-API ספציפי במקרה הזה, שזה ה-API שנתן בהום פייג' רשימה של CTAs שצריך לעשות לכל בן אדם שמשתמש. כל CTA יצר flow שונה, חלקם היו flowים שכללו מדידות, חלקם היו flowים של שאלונים,
חלקם היו בכלל i-frame'ים, כל דבר הגיע בהמשך, כי לא הכל נתמך מהרגע הראשון, ובטח שלא בגרסה הכי טובה. הרבה פעמים אנחנו עשינו גרסה ראשונית מלוכלכת, ואז שיפרנו אותה לאורך הזמן. אז באמת, כשבנינו את ה-API בשביל האפליקציה החדשה, אנחנו בנינו את זה בשיטה של API של query פרם, עם versioning, וגם אנחנו בעצם, שכחתי להגיד שאנחנו רצינו גם לחשוף לקליינט שלנו, ללקוח הזה, את הממשק לייצר את ה-CTAים לכל סוג של יוזר שיש אצלו, בעצם לאדמינים, ולא רצינו להתחיל להגביל אותו בתוך הממשק הזה. רצינו שהוא תמיד יוכל לייצר את כל הדברים לפי ההבטחה ובגרסה הכי אחרונה, ודאגנו גם שתמיד המכשיר שלהם יהיה מעודכן לגרסה הכי אחרונה, כדי שתמיד יראו את הכל. אבל לא רצינו שיהיה להם איזשהו ידע או הבנה שיש גרסאות שונות באפשרויות שונות. זה היה צריך להיות מצד אחד לתת להם את כל האפשרויות לעשות, ומהצד השני שאנחנו נוכל באמת להשתמש בהכל בלי להתחיל להקריס את האפליקציה. אז מה שאנחנו יצרנו, אנחנו עבדנו בפייתון, אחלה שפה, ממליץ לכולם, ואז יצרנו באמת קלאס של version עם default, מינימום ומקסימום, יצרנו בעצם הרחבה של הבלופרינט, שכל בלופרינט שנוצר באמצעות זה, ידע בעצם להוסיף את ה-API, את ה-version, את ה-query param version, קראנו לזה פאפי דרך אגב, כי קראנו לזה patient API, אז יצא נחמד. והיה ראפר שבין השאר ידע לעשות בפנים את הבדיקה של ה-version שקיבלנו, conversions שונים, ולידציה של פיידנטיק על האובייקט שקיבלנו, טראקינג על כל גישה ל-API הזה, כי אחד הדברים שחשובים ב-BFF זה לדעת מה השימוש בכל אחד מהוורז'נים שלכם, כי אנחנו נדבר על זה, אבל זה מצריך תחזוקה ולדעת מתי אפשר למחוק קוד ישן. אז הטראקינג קרה כבר בשכבה הזאת, ובאמת לקריאה לפונקציה. בסך הכל זה משהו די מוכר ובסיסי בבלופרינטס בפייתון, ואז כשאנחנו יצרנו את הבלופרינט החדש, שקראנו לו כמובן CTA, אז ההגדרה הייתה להשתמש במה שיצרנו קודם, ואז כשאתה יוצר את ה-API, אתה פשוט מוסיף את האפשרויות מבחינת ה-versioning, ה-API שלנו מקבל, תמיד יש לו את ה-version, הוא פונה, בעצם ה-get active CTA by version, זה היה strategy שידע לפנות לסרוויסים השונים, ולבנות לנו את התשובה בהתאם לקליינט, ואז להחזיר לו אותה. אחת מתופעות הלוואי שלא חשבנו עליה, אגב, וגילינו בדיעבד והיה מגניב, זה שבזכות שיש לנו מספר versioning, אם למשל שחררנו עכשיו version חדש והיה בו באג, המוביילים שלנו על דעת עצמם, בנו מנגנון של retries על בסיס version, ככה שאם הייתה לך טעות במקום להקריס את העמוד, להראות שגיאה, הוא עדיין דיווח את השגיאה בערוץ פנימי, אבל נתן לקליינט עדיין אפשרות להראות משהו, כי הוא ידע ללכת אחורה version ולהביא את האובייקט הקצת פחות מתוחכם ולהראות את זה. זה היה לחלוטין תוצר לוואי שלא בנינו עליו, שהיה כיף לגלות. מצד שני זה בטח מקשה לעשות את מה שאמרת, למחוק קוד ישן, כי אז אתה לא בטוח מי בונה על זה שהגרסה הקודמת עדיין עובדת, למרות שהוא לא תמיד משתמש בה. נכון, ובשביל זה באמת היה לנו גם לוח מיקס פאנל, אני אוטומטית, איך שהחלטתי שאנחנו עושים את זה, אני בניתי גם לוח מיקס פאנל, שאוטומטית קיבל את כל ה-API'ים, והראה את השימוש לא רק לפי הגרסאות, אלא כל גרסה, איזה מובייל פנה אליה, עם איזה גרסה של האפליקציה שלנו, כדי להיות מסוגלים לראות אם יש את הקריאה הזאת. כמובן שבלי קשר, בכל מקרה זה יצר לנו טיקטים ברגע שהיה לנו איזה 500, אז היה את הטיפול הזה, אבל זה נתן כאילו אפשרות מעבר אחורה מסוים. גם כל API, זה יותר מתוחכם מזה, כי גם כל API שלח מה האפשרויות שלו, אז הם ידעו לדעת איך לעשות את זה. עכשיו, כשאנחנו עושים backend for frontend, הדברים שצריך לחשוב עליהם, זה באמת שאנחנו מוסיפים עכשיו
עוד overhead לפיתוח. אנחנו מוסיפים דברים שיכולים להקשות קצת על הסקייל, כי צריך, כמו במשל במקרה שדיברתי עליו קודם עם נטפליקס, אז עכשיו יש לנו לסרוויס שלנו במקום אינטרפייס אחד לאיזה קליינט, או API gateway, עכשיו אני צריך לתמוך במלא סרוויסים, במלא אינטרפייסים שונים. זה מקשה על הבדיקות, וזה לא תמיד קל לעשות. יש את העניין של ה-Network Latency, כי אנחנו עכשיו לא רק סתם פונים ל-API מקבלים תשובה, יש שם עוד חישוב בדרך. יש כמובן את הדבר שאנחנו הכי שונאים, שזה Code Duplication, בעיקר כשאנחנו עושים versioning לפי path של V1, V2, אז הרבה פעמים יהיה לנו Logic Duplication, זה בסה, אבל גם את זה צריך, כשתוקפים את זה בצורה נכונה, עם ארכיטקטורה טובה, אפשר לצמצם כמה אנחנו משכפלים. וכמובן העניין של טסטינג, זה תמיד QA שונאים אתכם ברגע שאתם מתחילים לעשות versioning, פשוט תכירו. אז באמת מתי עדיף לא לעשות? אם אנחנו צוות קטן, כנראה עדיף שלא להיכנס להרפתקה הזאת. אם אין לנו באמת הרבה סוגים שונים של קליינטים, אז אולי יש לנו פשיטות יותר טובות, אולי אפילו API Gateway כן ייתן לנו את הפתרון שצריך. למשל, בדוגמה קודם, אני חושב שספיר שאלה, שלא היה צריך, שהיה רק קצת צריך לקליינט, אז בעצם כאילו שהיה רק חלק מה-API'ים, אז API Gateway יכול לתת פתרון קצת יותר טוב. עם השאלות של איזה צורך בדאטה, אם זה יחסית פשוט, לא צריך עכשיו יותר מדי להתאמץ, יש פתרונות אחרים יותר טובים, אפשר אפילו להשתמש בגרף QL, שהקליינט יבקש מה שהוא צריך. יש לנו כל מיני שיטות שלפני שאנחנו עכשיו באים עם פתרון מערכתי. Rapid Experiment דווקא זה אפשרות, יש לזה יתרון וחיסרון, זה תלוי באיזה שיטה של BFF אתם הולכים, בגלל שיש את הרבה פעמים סוגים שונים של אינטרפייסים שאנחנו צריכים לתמוך, אז לפעמים קשה לעשות את ה-Rapid Experiment הזה. וכמובן, Over-Engineering. הרבה פעמים להוסיף שכבה, זה מוסיף עוד דברים, עוד קשיים, אנחנו רוצים לעשות את זה טוב, תמיד לשאול את עצמנו אם זה השלב שאנחנו צריכים את זה. עכשיו אני רוצה לעשות איזה משחק קטן, בעצם לדבר על כמה טסט קייסים, ולראות אם לדעתכם צריך להשתמש פה ב-BSF או לא צריך. ושוב, אין פה תשובה קבועה, אני ניסיתי לעשות את זה בצורה קצת יותר אינטראקטיבית, פחות עבד לי, אז בואו ננסה אולי להשתמש פשוט בצ'אט, ושכל אחד יכתוב לדעתו, מי שרוצה, אם בטסט קייסים האלה צריך להשתמש ב-BSF או לא צריך להשתמש ב-BFF. הטסט קייס הראשון זה באמת, אנחנו מדברים פה על מקום שמתעסק בכל מיני financial sheets, יש להם endpoint שהם רוצים לחשוף החוצה ל-internal trading desk וגם לפרטנרים מבחוץ. הדאטה סורס חושף כל מיני מידע גולמי, והאוטפוט כן צריך להיות מותאם לפי ראונדינג, לפי precision, לפרטנרים השונים. הסרוויס הבסיסי הוא איטי והוא מסובך, ומה שבעצם בסופו של דבר הפרטנרים מבחוץ, הם צריכים API יותר פשוט ומדויק לצרכים שלהם, בעוד לדסק הפנימי זה פחות מעניין לעשות את ההתאמות האלה. אז האם במקרה כזה צריך להשתמש ב-BFF לזה או לא? לדעתי דווקא במקרה כזה לא צריך להשתמש ב-BFF. בסופו של דבר, אנחנו מדברים פה על מעט קליינטים, אין לנו עכשיו המון קונסיומר שונים, יש לנו בערך 2 קליינטים, API לפנימי שלנו, ואת החיצוניים שהם מקבלים בסופו של דבר בצורה יחסית אולי אחידה. במקרה הזה API Gateway אולי היה קצת יותר מתאים, אם עכשיו אנחנו יודעים אבל לעומת זאת, שכל אחד מהלקוחות החיצוניים שלנו הוא שונה, וצריך את המידע בצורה שונה, אז אולי כן יש מקום להכניס BFF. זה מאוד תלוי באיך אנחנו מחצינים את המידע. טסט קייס הבא,
חברת e-commerce, יש לה backend API שמשרת גם את האתר שלה, וגם iOS חדש. יש להם flow שהם רוצים לעשות הזמנה, והוא מצריך שימוש ב5 סרוויסים פנימיים שונים, והצוות של המובייל מתלונן שה-API הזה גדול מדי, מקשה עליהם, ויש להם כל מיני אתגרים, ושצריך לשמור, ובווב הם אומרים שהם צריכים לשמור מפני XSS, והם צריכים להיות יותר חופשיים, לעשות את הדיפלויים שלהם, בלי לפגוע בסרוויס, בלי לפגוע בבקאנד. אז האם במקרה כזה כדאי לעשות צ'קאוט BFF? כן, זה באמת מקרה קלאסי ל-BFF. יש לנו הרבה קליינטים שונים עם צרכים שונים, ויש לנו גם תעבורה גבוהה. עוד טסט קייס, נגיד יש לנו עכשיו סטארט-אפ קטן, יש לנו כולה 4 מתכנתים, אנחנו רצים לפתוח פורטל לאדמינים, הפורטל מראה הרבה מידע, ומציע לנו הרבה פעולות של קרוד וכל מיני health checks, וזה כיף, כל מי שעשה פורטלים פה יודע איזה תענוג זה, וההנהלה רוצה שיהיה לנו פה ולוסיטי גבוה, וה-API היחיד שיש לנו כרגע פונה ישירות למייקרו סרוויסים עצמם. אז האם במקרה כזה כדאי לעשות BFF, כדי לעשות אגרגציה ולשמור את הפורטל מאובטח? אתם מאוד צודקים, באמת אפשר, גם יש לנו פה צוות קטן, ובאמת API Gateway יכול לפתור את הבעיה הזאת בצורה הרבה יותר פשוטה, בלי ה-overhead, ובגלל שאנחנו רוצים מהירות, אז דווקא פה BFF יכול לפגוע בנו במקום להקל עלינו. ובעצם פה אני סיימתי את החלק שלי בהרצאה. אני רוצה להזמין אתכם לשאול שאלות, ואם יש לכם גם רוצים לחלוק מהניסיון על דברים דומים.